שלום, יום ראשון טוב, שבוע טוב לכולם. כאן ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר, ואנחנו כאן מדי שבוע. יום ראשון, בלייב, באחת, אחר כך ההקלטה נשארת על הדף שלי, וגם ביוטיוב. אז, אם אתם צופים, בבקשה, תנו לייק. אני... תראו שאתם כאן, ובמיוחד אם אתם אוהבים את מה שאתם שומעים, וגם ביוטיוב אל תשכחו להירשם לערוץ היוטיוב שלי וגם לשים לייק בווידאו הזה אם אהבתם את מה ששמעתם. והיום אני רוצה לדבר על הפחד מהאכזבה. הרבה מהקולגות שלי שמטפלים בהתמכרות לסוכר ובהתמכרות לאוכל אומרים שאנחנו הבית האחרון בשכונה. בדרך כלל אנשים מגיעים לנכונות באמת לוותר ולהיגמל לחלוטין מסוכר וקמח אחרי שעברו כמה דיאטות, כמה תוכניות ואולי יותר מאכזבה אחת או שתיים. והרבה פעמים באמת נשים שמתעניינות בתוכנית ובשיטת היד אומרות לי, איך אני יודעת שזה יעבוד? הרי התאכזבתי כל כך הרבה. כבר הוצאתי כל כך הרבה כסף וכל כך הרבה אנרגיות וכל כך הרבה תקוות שלא צלחו, ואני מפחדת להתאכזב שוב. אני מפחדת שאני לא אצליח. קודם כל אני רוצה להגיד שהפחד הזה מהאכזבה והפחד לחוות אכזבה שוב, במיוחד אם חווינו את זה כבר פעם ראשונה, הוא ממש מוצדק והוא טבעי. בגדול המוח שלנו בנוי לברוח מחוויה של כאב, לזכור אם כאב לנו משהו, אנחנו בנויים שזה לזכור את זה טוב טוב כדי לא לחזור על זה שוב. זהו מנגנון ממש הישרדותי, הרי בשביל זה אני יושבת פה, וה-DNA של אבי האבות ואימהות שלי שרדו עד אליי, כי הם נזהרו. כשהם חוו חוויה שכאבה להם, הם נזהרו לא לחזור על החוויה הזאת. העניין הוא שהיום בחיים המודרניים, עיקר הכאב שאנחנו חווים זה כאב רגשי. אולי יותר אפילו מכאב פיזי. והפחד הזה מהאכזבה, מלחוות כאב רגשי שוב, הוא טבעי, ככה אנחנו בנויים, שאם משהו כאב לנו, אנחנו לא רוצים לעשות מה שאפשר שלא נחזור על אותה חוויה. אנשים מפחדים להתאהב פעם נוספת בגלל האכזבה והכאב הרגשי כל כך גדול שהיה להם מלב שבור מאהבה נכזבת מקודם. העניין הוא כזה, השאלה שתמיד צריך לשאול את עצמנו במקרים כאלה זה, האם הפחד הזה משרת אותי? או מונע ממני לצמוח ולגדול. כי בגדול החיים מאכזבים, אין מה לעשות, יש אכזבות בחיים. וקורה שאנחנו לא מצליחים. קורה שאנחנו מפשלים בגדול. קורה שאנחנו חושבים שמשהו יהיה הדבר הבא, כאילו הדבר המדהים ביותר שיש, ובסוף מסתבר שזה בדיוק הפוך. ואם אנחנו נותנים לחוויות האלה למנוע מאיתנו להסתכן שוב ולנסות שוב ולנסות משהו אחר, אז בעצם אנחנו מונעים מעט עצמנו את האפשרות לקבל גם את הדברים הטובים שבחיים. כי ביחד עם האכזבות ועם הכישלונות, כשאנחנו לא מפחדים לנסות אותם, מגיעים גם ההצלחות והצמיחה. והדברים הטובים. אני יכולה להגיד לכם שכל האנשים המוצלחים שאנחנו רואים, כולל אלה שמבטיחים שהם מצאו את הדרך להצליח, כן? כל האנשים של העצמה, של טוני רובינס וכל האנשים דומים לו, כולם חוו כישלונות ואכזבות. בדרך כלל ככל שההצלחה גדולה יותר, ככה הכישלון והאכזבה גם שבעבר שהם חוו, היו משמעותיות וגדולות. אבל לא מפחדים להסתכן. לא מפחדים לנסות משהו אחר
כדי כי אולי המשהו האחר הזה יצליח. וזה איפה שבא העניין של יש צדק, ומה קורה אז כשמפחדים לנסות משהו חדש, כי אולי נתאכזב, אז חוזרים לדברים המוכרים שידעו קודם, כי המוכר תמיד מרגיש יותר בדוח. ואולי מה שאני מכירה כבר קודם, אני יודעת למה לצפות, אולי הפעם זה יעבוד. ואז יש אנשים שבמשך שנים על גבי שנים, הולכים לכל מיני שיטות ותוכניות, או מנסים לבד כל מיני דרכים לשפר את הרגלי האכילה שלהם, או לרדת במשקל, בדרכים שכבר ניסו ולא הצליחו. מפחדים לעשות את הקפיצה הזאת, לתת את האמונה בזה שאולי יש משהו אחר, משהו שונה שאפשר להצליח. אז אני רוצה לחזור לאמירה הזאת. הרבה פעמים הקולגות שלי אומרים שאנחנו המטפלים בהתמכרות לסוכר והתמכרות לאוכל, אנחנו הבית האחרון בשכונה. שזה אנשים שכבר ניסו דברים אחרים, מגיעים די מיואשים. ואני אומרת לכל האנשים האלה, אם ניסיתם משהו וזה לא עבד, אז כן, תסתכנו. תסתכנו ותנסו משהו אחר, משהו שלא ניסיתם קודם, ואולי אתם תגלו קפיצה ענקית קדימה וצמיחה. ועם זה אני רוצה לעדכן אתכם, כמו שאני עושה בכל שבוע, שביום רביעי הקרוב נפתחת סדנה חדשה של משקל בריא וראש חופשי. סדנה לגמילה מלאה מקמח וסוכר. כי יש אנשים שמנסים לאכול את הכל במידה, ושוב ושוב לא מצליחים, ושוב ושוב מתאכזבים, ושוב ושוב מגיעים לה, כאילו רואים שזה לא הולך. ולאנשים האלה אני אומרת, אולי הגיע הזמן לנסות משהו אחר. זאת אומרת, לא להפסיק לנסות לאכול את הכל במידה, ולהפסיק להתאכזב, ולנסות משהו אחר, משהו שלא הכרתם קודם. כן, לפעמים הלא מוכר הזה מפחיד, אבל לרוב אלו בדיוק הדברים שדוחפים אותנו שנות אור קדימה. ואני יכולה להגיד שיש הרבה מאוד אנשים שפחדו איך יצליחו. האם באמת אפשר להצליח? האם אפשר לחיות טוב ולשמוח בלי קמח וסוכר? והתשובה היא כן, בגדול. וזה הרבה יותר קל גם ממה שנדמה. אז, אם אתם רוצים לצאת מהשיעבוד למתוקים ובצקים, אני מזמינה אתכם לנסות משהו אחר. גמילה מלאה מסוכר וקמח. בשיטת היד, כדי באמת שיטה שאפשר ליישם את זה לכל החיים ולחיות ביעד שלכם, במשקל הבריא וראש חופשי. אז יש מידע על הסדנה הקרובה ביום רביעי הקרוב, כאן בקישור ובתיאור, ואם אהבתם את הסרטון הזה, אתם מוזמנים להעביר אותו הלאה, תעשו לייק, שתפו אותו. תרשמו לערוץ היוטיוב שלי אם אתם רואים את זה, ואני אראה אתכם ביום ראשון הבא, באחת, כמו כל שבוע. שיהיה לכם המשך יום נפלא, אוהבת אתכם, להתראות.